הבית שלו בליגה, אבל בגביע הוא קלה 20 נקודות. הוא הפועל חיפה, שטוארט זו, זריקה יותר טובה שלו עם הסייטסטפ, היה חופשי, אלייג'ה סטוארט. לוי מנסה לעבוד שם על טאקר בתוך הצבע, הוא מגיע לאשכנזי. סטוארט, ייקח את השלשה עם הג'אם, סטוארט! אין וואן! גרשון היה הקלה המוביל אגב במשחק הקודם בין הקבוצות עם 22 נקודות. כן, גרשון זו הייתה התקופה האדירה שלו גם קודם לצחות נגד מכבי תל אביב. ולמי יש עוד תקופה אדירה? סטוארט, שוב קולה השלשה מול בינגהאם, זה חוזר לסנגלי. אינון פנוי, הוציא לסטוארט, שלשה פנויה לגמרי באלייג'ה סטוארט. יופי של התקפה, ככה שוברים לחץ, כדור לאמצע. 15 נקודות לדייביס, מוריד את הפיגור של הפועל חיפה ל-6. סטוארט משתחרר לעוד שלשה!